תודה לברט מחברת סיסקו. כפי שראינו, למרות שכותרת ההרצאה הייתה Internet of Things, IoT, הוזכרו בה גם קלאוד, וירטואליזציה, סייבר, ביג דאטה וכל אותם אלמנטים אחרים שבסופו של דבר קשה היום להפריד ביניהם, וככה גם בנינו את תוכנית הכנס. בחלקו השני של הכנס, אחרי ארוחת הצהריים, התקיימו גם שלושה פאנלים, פאנל בנושא סייבר, פאנל בנושא IoT ופאנל בנושא ביג דאטה, שיתנו לכם קצת סדר והעמקה בתחומים הללו. הדובר הבא שלנו, הדובר המרכזי של הכנס, תת אלוף דני ברן, מפקד יחידת לוטם באגף התקשוב של צה"ל, קולגה בעבר וחבר. דני מילא בעבר מגוון תפקידים במטה אגף התקשוב וביחידת לוטם בתחומי התקשורת, הסייבר, הצופן והגנת המידע, והיה ממקימי מערך לוחמת הרשת בצה"ל. מטעמים ברורים לא נפרט את כל תפקידיו, הוא גם לא כל כך אוהב את זה. אני מזמין את דני לדבר על התקשוב בצה"ל, חזון ומציאות. I'll manage without the glasses. Good morning, everybody. Before I start my presentation, I would like to take a few moments and welcome our foreign guests. Those kinds of meetings or conferences are crucial, in my opinion, in these days, as IT and web technologies are the main drivers for the competitive edge. We find ourselves more and more working to establish international, interdisciplinary, and inter-organizational relationships. And I think this meeting is a perfect example for what I'm aiming towards. The third thing that I would like to comment at the beginning, that I've prepared a very interesting presentation, but Brett, spoiler alert, you took all my presentation. So I'll try to be funny for the next 30 minutes. So without any further ado, I will start. And with your permission, now I will turn back into Hebrew, which is more easy and fluent for me. בשלושת הכנסים האחרונים הצגתי את השקף הזה, ובכל פעם ניסיתי לשאול את השאלה, מה השתנה, איך אנחנו יכולים להתאים את עצמנו, ואיך אנחנו הופכים להיות רלוונטיים, וזה לא משנה אם זה רלוונטיים במגזר העסקי, כי אתם תראו שאני אגע באותם מרכיבים שהם מאוד מאוד חשובים למגזר העסקי, ליצירת אותו יתרון יחסי, או במגזר הביטחוני. דיברתי על ההשתנות, דיברתי שמדינת ישראל היא המדינה היחידה שנדרשת להיות ערוכה בכל רגע נתון למגוון איומים מן הסכין ועד הגרעין. ראינו בקיץ האחרון גם את האיומים של המנהרות, ראינו את האיומים האחרים שחווינו אותם במסגרת צוק איתן. מדינת ישראל היא המדינה היחידה אולי בעולם שנדרשת להיות ערוכה בכל רגע נתון למגוון עימותים עם אויבים אזוריים, החל מחמאס, חיזבאללה וכמובן איראן, אבל גם להשתנויות גלובליות. דיברנו לפני 3 שנים על האביב הערבי, שיכול להיות מצד אחד הזדמנות, מצד השני הוא יכול להיות איום מאוד משמעותי, הוא התפתח למה שהוא התפתח, הוא התפתח לכאוס עולמי, או כמו שאנחנו אומרים בעברית, ביג בלגן. אנחנו רואים את ההשפעה, אם הייתי עומד פה לפני שנה על הבמה או לפני שנתיים, בכנס הקודם פה באיירפורט סיטי או בזיכרון, והייתי אומר לכם, תשמעו, זה הולך להשתנות, הצבא הרוסי יהיה ברמת הגולן, לא יהיה צבא סורי יותר, יהיו לנו שם עשרות מיליציות כאלו ואחרות, חלקן ג'יהאד איסלאמיות, הייתם חושבים שירדתי מהפסים. אבל זאת המציאות, וישנם עוד דברים שמעסיקים אותנו ביום-יום, שהם יותר בהקשר הגלובלי, החל מהסייבר שהגע בו, כך הסייבר, הרשתות החברתיות, שאנחנו רואים שהם מנוע מאוד משמעותי דווקא לארגונים לא מדינתיים. אם תשאלו אותי מה האיום הכי גדול היום על מדינות, על צבאות, הוא הארגונים הלא מדינתיים שמחזיקים יכולות סייבריות, גם אם בסיסיות, גם אם קצת יותר מורכבות. השתנות הכלכלה בכלל בעולם, אבל גם על ההשפעה שלה במדינת ישראל, לא רק בהקשר של תקציב הביטחון, אלא גם בקשר שבין הצבא לחברה ולציפייה של החברה מצה"ל.
הדיאלוג המעניין שקורה עכשיו בין המעצמות, שמתי פה תמונה של נשיא רוסיה ונשיא ארצות הברית, שמקיים דיאלוג שמשפיע באופן מהותי על מצבה הביטחוני של מדינת ישראל, אבל יותר מכך, אם תשאלו אותי, הקריסה של הסכם סייקס-פיקו והמדינה הלאומית והסכם החלוקה שהחזיק כמעט 100 שנה, שמשנה את פני המזרח התיכון והעולם, במיוחד דרך אגב אירופה כולה. ארצות הברית אולי פחות מרגישה את זה, כי יש לה טכנולוגיה שהיא מימשה בשני אופנים, האוקיינוס האטלנטי והאוקיינוס השקט. זה מה שמאפשר לה להיות רחוקה מכל הבלגן הזה. אבל מי שמסתובב עכשיו באירופה, הייתי בגרמניה, חזרתי הבוקר, יכול לראות את ההשפעה של אי השקט שקורה פה במזרח התיכון. עכשיו, זה לא רק שהאיום משתנה, דיבר על זה גם ברט, הדבר המרכזי שאנחנו צריכים לקחת לתשומת ליבנו, כשאנחנו באים ומסתכלים על התקשוב בצהל בעשור הקרוב, אנחנו צריכים להבין שקצב האיום משתנה, העוצמה שלו והסיכון שבו. אם בעבר ההשתנות הייתה קורית אחת לחמש שנים, וצהל יכל לפתח תוכנית תרשית בת חמש שנים, היינו יוצאים לפיתוח מערכות, היינו מביאים יכולות, יכולנו באותה נקודה לצפות פחות או יותר איפה נהיה בעוד חמש שנים. היום קצב ההשתנות של האיום, ומשכך של אופן הפעולה המבצעי שצהל צריך לנקוט, משתנה בקצב מאוד משמעותי, מאוד דרמטי, וכמו שאני אטען במהלך ההרצאה, אולי לפעמים קצת יותר מהר מהקצב שלנו, או מהיכולת שלנו להשתנות. ושאלת המפתח, כשאנחנו מדברים על ארגון שהוא צבאי, שהוא בדרך כלל לא בכלכלה תחרותית, איך הוא הופך להיות רלוונטי למציאות המשתנה. טופלר דיבר על שלושה גלים, הוא דיבר או על שלוש כלכלות. אני אדבר הרבה על כלכלה, קחו ותתרגמו את זה להקשרים המבצעיים הביטחוניים. הוא דיבר על שלוש כלכלות. בכלכלה הראשונה, הכלכלה החקלאית, מי שהיו לו יותר אדמות, הוא זה שהיה עשיר, שם ישב הממון. אם אני מסתכל על הצבאות, אותם אצילים החזיקו צבאות של עשרות אלפים ומאות אלפים חיילים שהם היו שכירי חרב, שהיו הולכים ונהרגים עבור האציל. בכלכלה התעשייתית, הצבאות החזקים יותר, וראינו את זה קורה במלחמת העולם השנייה, היו אלה שהיו להם יותר ספינות, יותר מטוסים, יותר טנקים, קרי כושר הייצור התעשייתי שלהם הוא זה שניצח. מה שהביס את גרמניה בסופו של, גרמניה הנאצית בסופו של דבר, היה כושר הייצור התעשייתי של בנות הברית. והגל השלישי, זה שאני טוען שאנחנו נמצאים בתוכו, כלכלת הידע או כלכלת המידע. אנחנו נראה את זה. מאוד משפיעה בעולם האזרחי, היא אולי המנוע הצמיחה הכי גדול של חלק מהתעשיות שיציגו כאן היום ויושבות כאן היום באולם, אבל בסופו של דבר, איך היא משפיעה או איך היא יכולה לעזר, לעזור לצבאות. ואם אמרנו שבעידן התעשייתי, מספר הטנקים שלך, המטוסים שלך והספינות שלך הוא זה שניצח, אז מה באמת מביא אותנו בצורה מוכנה יחסית לכלכלה החדשה, זאת השילוביות. אני אטען שהשילוביות שצהל עובד עליה בצורה מאוד מאוד משמעותית בעשור האחרון, היא זאת שאפשרה לנו להיות אחד מהצבאות היותר משולבים, היותר רלוונטיים להשתנות בעת הזו, אבל אני גם אטען באותה נשימה שההשתנות הזאת צריכה לשנות פאזה ואולי באופן אקספוננציאלי לשבור כיוון וללכת לכיוונים שהם לא מקובלים בחשיבה צבאית אורתודוקסית. באופן עקרוני, דיברתי על השילוביות, לוקח לנו היום לייצר מערכת בגלל ההיסטוריה, בגלל האופן שבו התפתחנו, בכל העולם, אבל גם בצהל, בערך בין שנה וחצי לשנתיים, מצורך להטמעה. במציאות של המזרח התיכון, שנתיים מצורך להטמעה, זה מציאות לא רלוונטית. האופן שבו אתה מביא מערכת, בצורה הכי יעילה, אתה מנצל את המשאבים שלך הכי נכון, אבל אתה מקבל תוצאה שבסופו של יום לא תואמת את מה שקורה בשטח, היא משוואה שעשויה לקחת אותנו למקום לא טוב. ולכן אני שואל את עצמי, אני שואל את החברים פה באולם, כי אני חושב שהדיאלוג הוא החלק המשמעותי, אני שואל אותנו מה אנחנו צריכים לעשות, בין אם בעולם הכלכלי-עסקי, או בין אם בעולם המבצעי-צבאי, כדי להיות יותר רלוונטיים או יותר תחרותיים. אז יש לנו ארבע אסטרטגיות אפשריות. אחת, להיות מאוד מאוד יעיל, אבל לא רלוונטי מבצעית. בקיצור, לעשות את הדברים נכון, אבל לא בהכרח לעשות את הדברים הנכונים. זה ישאיר לנו את האפשרות אולי לצוף ככה מעל פני המים. יש לנו את האפשרות לעשות את הדברים הלא נכונים בצורה מאוד לא יעילה, קריסה מיידית.
אנחנו יכולים לעשות את הדברים הנכונים בצורה לא יעילה, כסיסה איטית, והשאלה, שאלת המפתח שצהל מעסיק את עצמו בימים אלו, איך לעשות את הדברים הנכונים ולעשות אותם נכון, באופן כזה שגם יתאם את מתאר האיומים המשתנה, גם יתאם את מתאר התקציב המתאווה קדימה לתרש, וגם יהיה רלוונטי לבעיה שאנחנו צריכים לפתור. אני רוצה רגע לקפוץ לעולם אחר, לעולם ה-IT והווב, לעולם שמרביתנו משתמשים בו ביום-יום, אבל עדיין לא מכניסים אותו בצורה מאוד אינטנסיבית, מסיבות רבות ומגוונות לתוך המערכות הצבאיות. בואו נדבר על פייסבוק, על Airbnb, על Alibaba, על Uber ועל Waze. באמת, הם לא מוכרים לנו שום דבר, אין להם שום תשתית משלהם, הם לא מייצרים שום דבר, הם פשוט מזהים את הצורך, מזהים את הבעיה, מזקקים אותה ומביאים לנו את המענה. הם בעצם אולי הדוגמאות המוחשיות ביותר למה שאני קורא כלכלת המידע. והם עושות את זה במעגלים מאוד מאוד קצרים. בין 3-4 חודשים, מרגע שהם מזהים השתנות בשוק, הם מביאים פתרון. כי אם לא, הם לא תחרותיים. ואם הם לא תחרותיים, הם פשוט נעלמים. והחוכמה היא לייצר במערכות צבאיות חשיבה תחרותית כזו שמאפשרת לך להתקדם בקצב התפתחות האיום. אז איך הם עושות את זה? ראשית, הם מזהות את הצורך, הם מגדירות גם את המדיניות של הארגון. הם מגדירות לעצמם את סדר העדיפויות, מה חשוב ומה לא חשוב. אוספות מידע, דיבר ברט לפניי על ה-Internet of Everything, על ה-Internet of Things. זה לא רק ה-Things, זה גם לאסוף מידע על הצרכנים שלך, על הבעיה המבצעית שלהם. לדעת איפה המגד נמצא עכשיו, באיזה מציאות מבצעית הוא נמצא, מה הוא זקוק לו, ולדעת להביא לו, אחרי שעשית את האנליזה, את המידע הרלוונטי בהקשר הנכון. ואחרי שעשית את זה, גם ללכת לממש את זה ולממש את זה במעגלים מאוד מאוד קצרים. וזה אולי השקף המרכזי שאני אגע בו יותר מאוחר במצגת. אבל אני אתן כן איזשהו ספוילר לפני שאני אגיע לשם. אנחנו מכירים במערכות הצבאיות שלנו מצב שבו אנחנו עושים לפתח מערכת, אז אנחנו נכנסים במפגש הבין זרועי הזה למה שאנחנו קוראים אינטגרציה או סדאב, ולאחר מכן, אחרי שגמרנו את התהליך המאוד מייגע, לפעמים המאוד לא פשוט הזה, אנחנו מגיעים עם מערכת שהיא כבר מוכנה למבצוע, ואז אנחנו מורידים את המערכת הקודמת. אנחנו נכנסים לחלון שאולי מאפשר או לא מאפשר לנו להמשיך ולבצע, בדרך כלל הוא מאפשר לנו להמשיך לבצע. בעולם האזרחי זה לא קורה. אתה כצרכן לא יודע שווייז עכשיו החליפה אפליקציה. אתה כצרכן לא יודע. ווייז אף פעם לא התקשרו אליי, לפחות לא אליי, אולי אליכם כן, ושאלו אותי, איזה פלטפורמה אתה משתמש? איזה מערכת הפעלה? כי אנחנו צריכים להכין לך את הצריבה בסידי המתאים. הם גם לא שאלו אותי, מתי אתה לא תהיה זמין באפליקציה כדי שנוכל להוריד גרסה. ה-continuous deployment וה-continuous delivery בעולם האזרחי, הכלכלי, המסחרי, הוא כלי ואמצעי משמעותי ביותר. והשאלה המרכזית והמעניינת אותי בימים אלו, איך אנחנו מכניסים את החשיבה הזו לצהל. דיברנו על הדבר המרכזי, אם אנחנו צריכים להבין, הקולקט, לאסוף את המידע, להבין את הבעיה של הצרכנים המבצעיים שלנו, ולהביא את כל המידע למקום מסוים. אבל להביא מידע זה לא מספיק, צריך להפוך את המידע הזה לידע. כי כשנותנים למישהו את כל המידע, מציפים אותו. וזאת אחת הבעיות המאוד מרכזיות. אם עכשיו אני אביא את כל מפת האיומים למגד שנמצא עכשיו בסג'אייה, כל המסך שליטה שלו יהיה אדום. הוא לא יודע מה לעשות עם זה. החוכמה היא לייצר את האנליזה ולהביא לו את המידע המדויק בהקשר. ובסופו של דבר, דיבר על זה ברט, מרגע שהכל מחובר לכל והכל נמצא ברשת, מתפתח פה איום מאוד משמעותי שגם אליו נצטרך לתת את, עליו נצטרך לתת את הדעת. אז בשונה ממה שחשבנו בחשיבה צבאית טיפוסית, אני חושב שאנחנו צריכים לקפוץ מדרגה ביכולת שלנו לאסוף מידע. לא רק מידע מהתנהגות הרשת כדי להבטיח את ה-SLA שלנו. דרך אגב, זה גם מילה שהיא אנכרוניסטית. בעידן הנוכחי, המבצעי, שצהל נדרש להיות בדריכות כמעט מיידית לכל איום, מהסכין ועד הגרעין, אנחנו לא יכולים לדבר על SLA. אנחנו לא יכולים לדבר על 99.6 או 99.99. הצרכן המבצעי שלנו זקוק ל-100% זמינות של המערכת, וזה מחייב אותנו לשינוי פרדיגמטי. והחוכמה איך עושים את זה במערכות שהן מורכבות, שהן רב-זרועיות, שמקצה אחד שלה לקצה השני שלה עוברות 4 מערכות ארגוניות או 4 מערכות אחרות. ולאחר מכן לאסוף את המידע על המשתמש ועל הפלטפורמה ועל הסנסורים שלנו, ויש לנו סנסורים רבים שמסתכלים על אותה זירה, ולהתך את המידע הזה לתוך מאגר מידע, לאו דווקא אחד, והשאלה המרכזית, מה עושים איתו.
ואולי השינוי הפרדיגמטי שאני רוצה לעסוק בו, הוא בדיוק לא מהמקום של לקחת ולאסוף רק את כל המידע. כי כמו שאמרתי, זה או יקריס את המערכת, או זה יוביל לארכיטקטורה לא יעילה ומאוד יקרה, אבל בוודאי זה לא יפתור את הבעיה של המשתמש המבצעי. אנחנו רוצים לעשות שינוי תרבותי עמוק בצהל. אני אגע בזה בהמשך על תוכנית השילוביות המפוארת שיש לצהל. התוכנית השילוביות המפוארת שיש בצהל באה ויוצאת מנקודת הנחה שהיכולת של צהל לתפקד היא בעיתוי שבו לכל אחת מהזרועות יש את המערכת באופטימום הלוקלי שלה. אני בא וטוען שלא. אנחנו צריכים לשנות את המציאות הזו. והאופטימום צריך להיות אופטימום צהלי. ואנחנו צריכים לשבור במידת האפשר ובמידת הנכון, מבלי לקחת סיכונים מיותרים, ולעשות את הניהול סיכונים במקומות שבהם אנחנו חושבים שנכון לקחת את הסיכון, לשבור את המחיצות הארגוניות, ולייצר מציאות משולבת, משותפת. ובדיוק כמו באופן שאנחנו נלחמים, זה גם יהיה האופן שאנחנו נפתח. ולשאלת כולם, כי כולם יצפו בתכף שאני אדבר קצת על העננים ועל צהל, אני אגע בזה, לחשוב על ראייה שיש ענן אחד בצהל, מבצעי אני מתכוון. הרי בעולם אין עננים, אולי רק בשמיים רבים. ובסופו של דבר היכולת של תעשיות, כלכלות, ארגונים, צבאות להילחם, זה רק כאשר הם מפתחים ופועלים באותה תשתית. זה שינוי תרבותי עמוק בצהל, ומרביתכם הייתם שם לא מזמן, ואתם מבינים את הקושי שבתנועה הזו. וצריך לדבר על יזמות, ואנחנו ניגע בזה. להחריב את המילה NIH, Not Invented Here, לא תקף יותר. על יזמות וחדשנות ויצירתיות וחוצפה ואימוץ. אימוץ הוא דבר מאוד מרכזי. זה מה שמאפשר היום בעולם המסחרי להיות רלוונטי. זה מה שמאפשר היום בעולם המסחרי להביא את היתרון התחרותי. זה מה שמאפשר היום בעולם המסחרי להיות הראשון. צריך להבין שחוויית המשתמש היא מאוד חשובה. אי אפשר להביא מערכת למשתמש שהיא כבדה, מגושמת או דורשת הטמעה מאוד מיוחדת. אנחנו צריכים לתת את הלוק והפיל של האינטרנט. אני משתמש במילה אולי גסה. לוק ופיל של ווב. אני רוצה שכשמשתמש מבצעי שלי ייכנס לאפליקציה, יהיה לו ממשק משתמש שמאוד מאוד מזכיר לו את גוגל, או את פייסבוק, או משהו שהוא לא צריך הסבר איך משתמשים בזה. פחות או יותר אינטואיטיבית לו להתחיל להקליד על המקשים הנכונים. אני רוצה מערכות שהן אגנוסטיות לפלטפורמה, אני רוצה מערכות שהן אגנוסטיות למערכת הפעלה, אני רוצה להיות מסוגל להיות נייד בכל מקום, ואולי השינוי הגדול ביותר שאנחנו נלך זה ה-MVP, ולא, ה-MVP זה לא ה-Most Valuable Player של ה-NBA, זה ה-Minimum Viable Product. להבין מהי המערכת או מהו השירות המינימלי שאני נדרש להביא למשתמש המבצעי בפרק הזמן הקצר ביותר, כדי לאפשר לשנינו להתנסות ולהתחכך ולהבין ולפתח תוך כדי שאנחנו הולכים בתנועה. אלה שינויים משמעותיים עמוקים. אולי הם משנים אפילו חלק מסדרי עולם. אולי נועל 10 על 1 צריך לעבור רוויזיה. נועל 10 על 1 זה נועל פיתוח האמל"ח בצה"ל, מי שלא מכיר. וכמובן, בסופו של דבר, זה משנה גם את האופן שבו אנחנו בארגוני IT של צה"ל פועלים. DevOps, DevOps בצורה הכי עמוקה, לא רק Agility או Scrum בפיתוח, שזאת השפה עכשיו הכי נפוצה, אין יותר ווטרפול, הולכים לאג'ייל או לסקראם, אלא גם ביכולת שלנו להוריד לפרודקשן. יש בסיכונים בוודאי, צריך לנהל אותם, צריך לבנות ארכיטקטורה תואמת לזה, אבל להיות מסוגל עכשיו, אם יש בעיה מבצעית ויש צרכן שצריך אותה, להיות מסוגל לפתח ולהוריד לו מערכת תוך 3-4 חודשים. אני שמח להגיד שחלק מהמשתמשים שלנו כבר, המשתמשים המבצעיים שלנו כבר שם. אימוץ, PFE, Proudly found elsewhere. זה הפוך מ-NIH, מ-Not invented here. אם יש משהו על המדף, לאמץ אותו, אם הוא מתאים לנו. כי אנחנו נמדדים על קצב, אנחנו נמדדים על רלוונטיות, אנחנו לא נמדדים על איכות הפיתוח רק. אנחנו חושבים שהענן הוא טכנולוגיה שמאפשרת, ולא רק במודרניזציה, כי אחרת היינו נשארים בווירטואליזציה, אלא הענן מאפשרת חשיבה אחרת, יצירת תהליכים, שירותים, יתרון לזרוע. אם יש זרוע שיש לה יתרון בעולם תוכן מסוים, היא תייצר את השירות הזה ותייצר אותו כשירות ענני לכל צהל. וזה שינוי פרדיגמטי עמוק. והיא תצטרך גם לתמוך את הלקוחות של הזרועות האחרות. אני חוזר על זה. זרוע שתפתח שירות ותשים אותו בענן, תצטרך לתמוך גם במשתמשים של הזרועות האחרות. זה שינוי פרדיגמטי בצהל. ומערכות פתוחות, באופן כזה שנוכל
לחבר את המערכות של חיל האוויר עם המערכות של אמן, עם המערכות של היבשה. ואולי זה מביא אותי לבעיה המרכזית ביותר, המשאב המרכזי שלנו, זה שיכול לגרום לקסם הזה להצליח, זה המשאב האנושי. אנחנו מתקשים היום בלשמר אותו, מסיבות רבות זה לא המטרה של ההרצאה הזאת, אבל החלק המשמעותי פה זה לקחת ולהבין שיש פער דורי. האופן שבו אני חושב, האופן שבו מפקדים אחרים בצהל חושבים, הוא לא האופן שבו הצעירים חושבים. ואני חושב שיש יתרון לניסיון שלנו, לבשלות שלנו, לבגרות שלנו, אבל יש יתרון להבנה הרשתית שלהם. יש יתרון להבנה הטכנולוגית שלהם. יש יתרון רב לנחישות וליכולת שלהם להסתער על בעיה מבצעית וגם לפתור אותה בקבועי זמן. אנחנו רק צריכים ללמוד לסמוך עליהם. ובסופו של דבר, אנחנו צריכים גם לדעת להכשיר אותם בהתאם. דיבר ברט על ביג דאטה, אני אגע בזה בעוד רגע, או על דאטה אנליטיקס. להכשיר אנליטיקאים טובים היום בצהל זאת משימה. זאת לא משימה של אגף תקשוב, זאת גם לא משימה של חיל האוויר וגם לא של אמן. זאת משימה של מערך התקשוב הצהלי, איך הוא מפתח דורות של טכנולוגים שמבינים את הבעיה המבצעית ומסוגלים לכוון לאנליטיקות. ואז זה מביא אותנו לשאלת האנליזה של המידע. אז אפשר באמת להסתכל על הצד הדיסקריפטיבי שלו, בוא נתאר מה היה ונתמודד עם מה שקורה עכשיו. אפשר לדבר על הצד הפרדיקטיבי שלו, בוא נדבר על מה יהיה לפי הנתונים וההיתוך שלהם, אבל אפשר לדבר גם על הצד הפרואקטיבי שלו, בוא נתחיל לעשות דברים בעולם הפיזי, נשנה את המציאות באופן כזה שהיא תשנה את תנאי השפה שלנו. עכשיו, כל מה שאני מספר לכם עכשיו, הן לא סיסמאות ריקות מתוכן, היום ככה מתחילה לראות תוכנית השילוביות הצהלית. ואם בתוכנית השילוביות הצהלית עסקינן, אז אני, כמו שאני טוען, בעשור האחרון צהל הוא אחד מהצבאות המתקדמים ביותר שיש לו צבא רשתי או צבא ברשת. ובאמת מצינו החל מהתחלת השילוביות הראשונה, מי שזוכר את הכאבים ואת הסריטות של הבלוקים הראשונים, ועד למצב שבו אנחנו במבצע צוק איתן האחרון פעלנו כמעט כצבא אחד. אבל השאלה היא איך מגיעים למצב שבו אנחנו מקצרים באופן משמעותי את קצב התאמת המערכות שלנו לקצב השתנות הבעיה המבצעית. איך אנחנו מביאים את עצמנו למציאות שבה אנחנו יכולים לתת למפקדים המבצעיים ולמשתמשים המבצעיים מערכות תומכות החלטה, כאלה שלוקחות את כל המידע מכל הסנסורים שאספנו, מבינות את הבעיה המבצעית, מאתחות אותן ויוצרות בעצם את ההצעה באופן כזה שכשיושב המשתמש המבצעי שלנו, מסתכל על המסך, הוא רואה את הכחול, הוא רואה את האדום, והוא מקבל גם קווים מרכזיים או המלצות לפעולה. מעבר לזה, לצערי הרב, לא אוכל להיכנס, אבל אני רק אגיד שזאת אחת התוכניות המרכזיות שאנחנו עוסקים בהן בימים אלו, בראייה רב זרועית, היא לא כבר רק על הנייר, היא כבר מבשילה, קורמת עור וגידים, ואני מקווה שבשנה הקרובה אנחנו נראה את הניצנים שלה כבר מתחילים לפעול בצהל. ברט בכותרת שלו קרא לזה ההזדמנות הדיגיטלית. עכשיו אני יודע שיש דיאלוג כזה, האם החלק ה-IT והחלק ה-Webי הוא סייבר או לא סייבר. אני טוען שכן, הוא הסייבר הכחול, הסייבר שתוכן, הסייבר המאפשר. אבל יכולתי באותה מידה גם לקרוא לזה ההזדמנות הדיגיטלית. אנחנו רואים את ההתפתחות שעברנו, אולי במקביל לתוכנית שילוביות הצהלית, ממצב שבו אנחנו מפרסמים מידע והמשתמש המבצעי הוא רק צרכן, למצב שהוא מנהל איזשהו דיאלוג עם איזושהי מערכת, למצב שהמשתמש המבצעי כבר מתחיל להיות קצת מוטמע, קצת immersed בתוך המערכת, למצב שבו אנחנו נגיע ואנחנו כולנו נהיה אישיות דיגיטליות כחלק מהסנסורים המערכתיים ועד לאינטרנט אוף אבריטינג. ברט גם נגע בצורה מאוד רהוטה ולכן אני עושה את עבודתי נאמנה בהקשר של התפתחות האיום, מווירוסים פשוטים לתולעים, לבוטנטים של דידוסים, דרך אגב זה בעיקר מאתגר בעולם האזרחי, אני מעבר לזה לא אכנס, ל-APTs, Advanced Persistent Threats, מאוד מתוחכמים, מאוד אלימים, מאוד מהירים, מאוד חשאיים, שיודעים לפעול מתוך הארגון, באופן שישפיע לא רק על איסוף המידע מתוכו, על דלף הסוד, אלא גם על היכולת שלו לממש את התהליך העסקי או תהליך המבצעי, באופן שהוא רוצה, והוא גם דיבר על ההתפתחות של ההגנה, מהגנה שהיא פסיבית, בין אם זה פיירוולים, אנטיווירוסים, למערכות ניתוח והגנה אחרות שהן מקסימום ריאקטיביות, לחשיבה שהיא מסתכלת בעצם על תהליך התמודדות ארוך טווח, אולי אגע בזה במספר מילים בעוד דקה. אז מה התובנות המרכזיות שלי שאני רוצה לשתף איתכם
היום, וזה כמעט השקף האחרון. אחד, אנחנו צריכים לשנות את הפרדיגמה התקשובית בצה"ל, ואנחנו משנים את הפרדיגמה התקשובית בצה"ל. אני יכול לשתף אתכם שבשלישי לנובמבר, בשבוע הבא, יהיה טקס באגף התקשוב שבו מחפיפים את מנהלת המעבר לדרום ואת מחלקת המלח ללוטם, ולוטם תחדל להתקיים כיחידה טכנולוגית והיא תהפוך להיות חטיבת ההתעצמות התקשובית של צה"ל. זה אירוע מאוד משמעותי, זה לא אירוע ארגוני, זה בראש ובראשונה אירוע תפיסתי שמבין שרק כשמרכזים את כל היכולת במקום אחד, מביאים את הייחוד שבין זה שעושה את העבודה לזה שנותן את ההסברים, ויש רק אחד שצריך להיות מסוגל להביא את הרלוונטיות המבצעית לצה"ל. יש בזה הרבה סיכונים, יש בזה לא מעט מתנגדים, בזרועות האחרות מסתכלים על זה קצת בתמיהה ובפליאה, אבל כמו שעשינו שינויים לפני 3 שנים, אני מניח שההיסטוריה תוכיח בסופו של דבר מהי הדרך הנכונה, כזאת שמאפשרת לך להיות רלוונטי. עשיתי מאמצים מילאיים כדי לא לאבד את השם לוטם, ולכן לוטם משבוע הבא תהיה החטיבה להתעצמות ותקשוב טכנולוגי מבצעי. כי בעיניי לשם ולמסורת יש הרבה ערך. אנחנו נצטרך לעשות שינוי פרדיגמטי שבו אנחנו נשבור את החומות הארגוניות של הזרועות, לא באופן שהורס את המבצעיות של הזרועות, אלא באופן שלצד שימור העוצמה הזרועית, הוא מביא גם את העוצמה הצהלית למדרגה הבאה.